של החאן. החאן הזה, רק נגיד מילה, הוא חאן ממלוקי, הוא מהמאה ה-14, הוא ב-700, 800 שנה, וגם הוא חלק מכל הקומפלקס הזה של המעבר, הוא למעשה חלק משרשלת של חאנים מבוצרים שנבנתה כאן על הדרך העתיקה, והוא נתן שירותי דרך לשיירות של המסחר, אפשר לדמיין, שחלפו פה. זאת הכניסה הראשית, איפה שנכנסנו אנחנו. אוקיי, המבנה המלבני שאתם רואים פה זה בכלל הדבקה מאוחרת יותר לחומה מה זה, מזרחית של החאן, דרומית, מזרחית, זה בית המכס נקרא, אבל זה מבנה טורקי. אנחנו בממלוקי זה קצת יותר, זה 120, 150 שנה, לא יותר, זה כבר הרבה יותר, בסדר? וזה פשוט היה מכוסה באדמה וחברי גשר גרו מעליו. בתחילת שנות ה-90 אנחנו הצלחנו לשכנע את רשות העתיקות שצריך לחפור פה, זה לא כך עניין עד מישהו, אבל הם נכנסו כאן לחפירה והחאן הזה, הרצפה הזאת התגלתה, היא נשארה כמעט שלמה פה ושם היה צריך להשלים אבנים. פה במרכז החאן הייתה בריכת מים, אתם יכולים לדמיין שאתם נכנסים עם השייר עם כל הכבודה אם אתם רוצים, כי המקום מוגן, ונגיד לעת ערב צריך לחפש מקום לחנות בו ולהתארגן ליום הבא. אז הייתה כאן בריכה, היו חדרים בהיקף, אפשר גם להזכיר חדר, אתם יכולים לראות לאורך כל החומות, גם של החצר וגם בתוך החדרים, את האוזניים האלה מהבזלת, אלה כמובן לקשירת הבהמות, רואים אותם? יש לנו פה מקצה לסוכות לגבי חדרים, סוויטות, נשמע אחר כך בהמשך. כן, תשמעו, קונצרטים כבר היו פה, גדולים עם 2,000 איש ו-1,500 איש, וזה באמת מאוד מרשים, וכמו שאמרתי לכם, הפעילות שלנו פה התיירותית היא לא רק ביום, היא גם בלילות, אירועים ודברים מעניינים, וסתם סיורי הששיות וכל מיני דברים נורא נחמדים. העיקר שכל הזמן יהיה פה משהו, ובאמת נעשתה כאן עבודה מאוד גדולה, גם של רשות העתיקות לחשוף את החאן, עם המועצה לשימור אתרי מורשת, נעשתה כאן עבודה לחזק את כל החדרים. אתם רואים את הסגירה הזאת של החומות הקטנות האלה, זה נקרא קופינג, הסגירה מלמעלה, זה שהצמחייה, באמת צריך כל הזמן להקפיד שהצמחייה לא תעלה כי היא מפוררת את הכל, ולשמור על זה. זהו, יש כאן באמת הרבה מאוד, אני תמיד אומרת שיש כאן הרבה מאוד גופים שחברנו ביחד לטובת הפרויקט הזה, והוא כל הזמן קוראים פה דברים, נכון. ובסך הכל מי שנהנה זה באמת הציבור הרחב שמגיע לכל המפינה, שבאמת קודם הייתה הכל מתחת לקוצים ומוקשים. אז מי שרוצה, מוזמן, אני רק אגיד לכם משהו יפה, לא יודעת אם כך אפשר להיכנס, זה גם נספיק. קודם כל יש תצפית יפהפייה למעלה על הגג של החאן. החאן הזה, המגדל הזה, המגדל הזה היו לו 5 קומות, הדבר הקטן פי כזה. קומה למעלה, 3 קומות או 3 מפלסים, אתם רוצים, תיכוניים. ואם מזדחלים פה למטה, אני אגלה לכם, אז יש עוד מדרגות, גירי מדרגות שיורד לעוד קומה חמישית מתחת לאדמה. וזה, תמידים לחדר קטן, מבור, בנוי, וזה בור מים. החאן הזה מחובר לירדן, ואפשר לצאת לירדן. עומרי זחל הצליח לצאת לצד שני, בוודאי. אז יש שם מחברושים כאלה, זה כדי לא לעשות לכם חשק לזחול שם עכשיו. אבל כן, נראה את הסוף תפילה, תפילה. כן, אבל הבור הוא בנוי, ואחד הפרויקטים הבאים שלנו זה באמת לאפשר בצורה יותר מסודרת למבקרים להיכנס. אני יכולה לפתוח לכם את הדלת. בואו אני אראה לכם. רק מי שפנה על יוטיוב לא היום. דרת הציכון תהיה אברהם זוכה לירדן. כולם נכנסים, אז זה יורד קומה. זהו, שאין? שאו חיה, מה אתה קוראים? כן, זה ככה, עם הברזל האמיתי. לא רציתי לגלות להם, רגע, מה זה? בואו, אני מקווה שזה יחזיק, זה עוד פה, הכל לא... עוד לא, אחי. לא תיירותי. כן, נכון. מה שטוב זה אם זה יורד, אז אפשר להגיע למחילה.
אפשר להגיע למחילה. איפה אתה תגיע בבת אחת? כן, זה מה שהתכוונתי. מהצד השני, יש כניסה כאילו? אתם זוכרים שהם ביטוח בעמיתים לטיולים, כן? כן, כל אחד מבוטח. לא, פשוט מי שאצלנו לא מפקירים פצועים בשטח, אתם פשוט בועטים, מגלגלים אותם, מתכחשים להם, הם פתאום לא ברשימת אקסל, לא יודעים איפה הם באו, לא יודעים מי הם. זה הגדרה מאוד דיפלומטית. זהו, אז קודם כל, תראו דבר יפה. אתם... מה שנשאר מהמגדל הזה, אתם רואים את קו השימור? כל התקרה הזאת כבר קרסה פנימה, כל החזית, הפסדה, לא הייתה קיימת. היו הקירות בצדדים עם החלונות, אתם רואים את החלונות? כן. איך הם בנויים ככה בצורה כזו של לתת כדי להגן על ה... כמו שאמרנו, למגדל הזה היו גם כן שתי מטרות. אחד זה באמת עניין ביטחוני, והעניין השני זה העניין של הגישה למים. אלה שני הדברים. וכל התקרה שלו כבר קרסה והתחילו להוציא את האדמה החוצה ואז גילו את הקומות למטה. בסדר? מה שכן נשאר זה הקיר הזה שפונה צפונה, החלון הזה שחברי גשר אטמו אותו, כזה חלון כמו בצדדים היה גם פה צפונה, אטמו אותו, הפכו אותו לצליק. רואים בצד אחד טלוויזיה, בצד שני שעה. אני תמיד נורא נסתרת כי זה אותו ברזל, זה ככה מה שנקרא, לא נגענו. לא נגענו. ופה כשבאנו, עמרי בא בפעם הראשונה, עמרי שלמון, אני מדברת שהוא גם חבר גשר. אנחנו עובדים הרבה שנים ביחד, הוא כבר הלך למחוזות אחרים. אז הוא הלך פה על הצד כי אין את האמצע, הלכנו מהצד, הוא פתח ואפה פה תנשמת, ודוד רובינגר תפס אותו עם התנשמת, זאת אפה, זאת תמונה, אין. וזהו, זה היה סליק, כמובן שזה לא היה נראה ככה, תייחו את זה, פייחו את זה, ואז לא ראו. אבל זה חברי גשר. זה מה שהם יודעים. אבל זה הבר המסתובב, כן, המשקאות הזרים קדימה, המשקאות הזרים. כן, זה המיני בר. אנחנו יודעים שהיו הרבה מאוד סליקים בתוך גשר. חלקם בתוך מכלי חלב בירדן, רובם במכלי פח בכל מיני מקומות, וברור לנו שלא הוציאו את הכל, אבל איך תדע? חבר'ה, אנחנו מכאן חזרה לכיוון הרכבים, אנחנו קצרים בזמן. המאפייה, אם אתם רוצים, יש לכם 3 דקות להיכנס לקנות חלל לשבת. תודה רבה לנירית. תודה רבה. איפה המאפייה? בתוך הרכבים. חבר'ה, אנחנו יוצאים, יש לנו...